עם עליזה מבנק לאומי רמת ישי, מה שלומך? מצוין. יופי, מילה קטנה, כי אני שומעת שאתה עסוק. להגיד לך שאתה זכאי להלוואה בתנאים לא רעים, יכול לעניין אותך? כן. ביופי. אנחנו מדברים על הלוואה שאתה יכול, מה שנקרא, מתוך דקה לקבל, עד 6,000 שקל בריבית של פריים פלוס 4.6, שזה 8.1%. שנתי כמובן. וואו. כן. הגבוה לך? וואו, כן. כן. רגע, זה סכום שבערך רצית? איפה אתה עובד? אולי משהו דרך מקום עבודה? וואו, לא, דרך מקום העבודה לא. הבנתי. ראיתי שוב על הפרטים? ככה, זה עד 6,000 שקל. תראה, בגדול מה שאני מספרת לך זה, אני גם לא מול מחשב כרגע, אבל כן, ב-8.1% ריבית שנתית. עד 6,000 שקל, ואתה יכול לפרוס עד 5 שנים. וואו! הרצל, לא ככה. וואו! It's a fucking breath!